עגבניות, פיטרוזיליה, בזיליקום, שף טימינים, בצל ירוק, חסה ערבית או חסה רומית, כרפס, בזיליקום סגול, כרוב סגול, חסה מסולסלת, בזיליקום רגיל, עוד קצת חסה מסולסלת, וזה חסה מסולסלת כל כך גדולה שכבר נדרש לה הדליה. כאן יש לנו כרוב לבן, פלפלים, התחילו כבר לצאת פלפלים, סלרי, עוד פלפלים, טימין יווני, ברוקולי, תרד. כאן אנחנו נשים משהו חדש, פרחי קישור, קישואים, סלק, התחיל כבר לצאת סלק, עוד בצל ירוק, עוד חסות, עירית, יש לנו פה גם שמיר,